שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בסימני לסדר, דיברנו על קדש ורחץ, כרפס יחץ, ועכשיו אנחנו רוצים לפגוש את מגיד ורוחצה. מגיד זה בעצם החלק המרכזי של הלילה הזה, החלק הארוך של הלילה הזה, הגדה של פסח. בגדה של פסח אנחנו מפרטים, מגידים, מסיחים את כל קורות עם ישראל מאברהם אבינו ועד יציאתנו ממצרים. כי אנחנו רוצים לראות על שאלה אחת מרכזית. למה היינו צריכים לעבור את הגלות? למה אנחנו צריכים לעבור את הקשיים בחיים? למה לא פשוט לחיות חיים של גאולה? אי אפשר לומר שהקדוש ברוך הוא הכניס אותנו למצרים כדי להוציא אותנו לגאולה, כדי שאנחנו נדע ונכיר לו תודה. אלא צריך להבין שיש משהו שהאדם למד, שהאומה למדה בתוך מצרים, שאותה אנחנו לוקחים איתנו לגאולת עולם. בלי ספק, אם אנחנו מסתכלים ומתבוננים על הדבר שאדם והאומה למדה ביציאת מצרים, או בגלות, בשעבוד מצרים, זה את היכולת להיות עבד. את היכולת להיות משועבד לכוח גדול ממך, לכוח עליון ממך. במצרים זה היה בכפייה, במצרים זה היה להיות משועבד לאדם אחר, היה משועבד לרוע של המציאות. אבל ביציאתנו מצרים זכינו להיות מעבדי פרעה לעבדי השם. הכוח הזה של להשתעבד למשהו גדול יותר. הכוח הזה שאומר שאני קם בבוקר ואני לא שואל את עצמי כל היום מה אני חושב או מה אני מרגיש או מה אני רוצה, אלא מה הריבונו של עולם רוצה. את הכוח הזה רכשנו במצרים. אז זה היה ברע, אז זה היה בכפייה, אז זה היה בגלות. אחר כך אנחנו יוצאים לחירות ואין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה, אומרת התורה. את המקום הזה הנפשי של לעבוד את האלוקים. להיות אנה עבדה דקות שבריחו, לשיר את זה ולרקוד את זה. את זה למדנו במצרים. ואת זה אנחנו מסיחים ומגידים בהגדה של פסח, לעצמנו ולסביבתנו. זה המגיד. לאחר המגיד, שוב, לפני הסעודה, נוטלים ידיים, רחצה, הפעם עם ברכה. לכאורה, למה צריך? עוד הפעם, מקודם היינו ברוחץ, ידינו עוד לא נטמעו, לא עשינו שום דבר עם הידיים. מסביר הרב קוק בעולת ראייה, שגם זה בא ללמד אותנו, שבניגוד לחלק מהדברים שהם הכנה ל, כמו רוחץ, שהוא הכנה לכרפס, רוחצה הוא גדר בפני עצמו. יש שתי תנועות של פעולות בחיים. יש פעולות שאנחנו עושים לקראת משהו, מכינים ל, ויש דברים שהם עצמם הדבר והתכלית. עכשיו אנחנו עסוקים בתכלית. עכשיו אנחנו רוחצים בשביל רוחצה, לא בשביל הכרפס. אלא בשביל הרוחצה. עצם הדבר, לחיות חיים שהם מלאי תכלית, שהדבר עצמו הוא דבר גדול, זה התחלת היציאה של האדם לחירות מהיותו עבד לבן חורין. המשך יום טוב לכולם.